Meine lieben Freunde, wir machen weiter, Teil von dem Kabbalat Shabbat. Seite 226. Here is the Hakomi, say, Midoka,
Zu Hause, bevor wir machen Kiddush, singen wir zwei Lieder. Eines ist Shalom Aleichem und Eshet Chayil und dann machen wir Kiddush. Shalom Aleichem, Malachei Yasharet, Malachei Shalom, Malachi Yasharet.
Wir machen Kiddush in der Seite 272. ויהיה בוקר יום השישי, ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם. ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ספרי מרנן ורבנן ורבותיי, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קדישנו במצוותיו ורצה בנו, בשבת קודשו באהבה וברצון הנחילנו, זיכרון למעשה בראשית. קחו יום תחילה למקרא הקודש, זכר ליציאת מצרים. כי באנו בחרת, ואותנו קידשת, מכל העמים, בשבת קודשך, באהבה וברצון.